מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לאתגר. בוקר טוב חברים, יאללה! יום רביעי, טבילה 80 מתוך מהיה! נעים מאוד, זה ביבי בנימין נתניהו. להגיע לגיל 80 במדינה שלנו, זה כשלעצמו זה מזל. אל תשכח ואל תדע, כל כספי הפנסיה שלך שמורים אצלנו עד יום אותך. רק ביום אותך נשחרר את זה, אבל אז תהיה כבר מת, אז זה יהיה אצלנו. שר לחינה, עוגת ביסקוויטים, מהסרטים. אתה אוכל את העוגה? אתה נכנס לסרטים. סארלה, זאת הייתה על הצד. בואו נראה מה מצב טמפרטורת המים, אה? המדקור, הוא נתפס בתוך הקרח. פטישתי. תקשיבו לי טוב, זה ממש חפוא. ככל שקרלה בו מתבגר, הוא גם קופה למוות. זה חתיכת קרח. חתיכת קרח. טמפרטורת המים, 0.3 מעלות. הכי קר שהיה. ניכנס ל-4 דקות לתוך הברד הזה, אה? אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? לו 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 מזל טוב! יום הולדת 80! יוהו!